تؤكد استمرارها في منع كافة السفن من كل الجنسيات المتجهة إلى الموانئ الإسرائيلية. חודשיים עברו מאז החלה מתקפת החות'ים על הצי העולמי, חודשיים בהם השתנתה כל מפת הסחר בעולם. חברות הספנות נוטשות את הים האדום בזו אחר זו. Today, a missile fired by Yemen's Houthi rebels struck a US-owned ship in the Gulf of Aden. התקיפות של החות'ים גרמו להפחתה של 95% מהתנועה בנמל אילת, וחמור מכך, לסגירתו כמעט מוחלטת של אחד הקווים הימיים החשובים בעולם, שמחבר בין המזרח לאירופה, תעלת סואץ. 30% מהתנועה הימית עוברת דרך תעלת סואץ. אני מדבר על התנועה